בוקר טוב, אלי, תודה על ההקדמה היפה. ואני פה כדי, קודם כל, אם יש פה בקהל אנשים שמכירים מילואימניקים, נשים של מילואימניקים או המילואימניקים עצמם, קצת כדי להסביר להם על מה שהם עוברים, וגם כדי לאפשר להם להצטרף לסדנאות שלנו החינמיות לחיילי המילואים, מתחילים מחדש, הם באמת יכולים להשתתף בסדנה ולשפר את מצבם בצורה משמעותית. אני אגיד בכמה מילים שאני התחלתי לטפל בטראומה כבר לפני כמעט 8 שנים, טיפלנו במגוון אוכלוסייה רחבה, טיפלנו במחלימים אונקולוגיים, טיפלתי באנשים עם מחלות כאב, פגיעות מיניות, אוכלוסיות מגוונות, ועכשיו בשנה וחצי האחרונות אנחנו מטפלים בחיילים, עברו אצלנו את התהליכים כבר למעלה מ1,000 חיילים, ויש עוד 2,000 חיילים שממתינים לנו לעבור את התהליכים בשנת 2026, וכל שבוע אנחנו פותחים סדנה של 5 ימים, עם בעצם 2 סדנאות עם כ-40 חיילים שיעברו את המלחמה הזאת. זה ככה הקדמה, אבל אני רוצה להיכנס לעניין. היום אנחנו מדברים על מדינה בטראומה, על עולם של טראומה. הטראומה זה בעצם נהייתה המילה השנייה שכל אחד מדבר עליה, וזה, אני רוצה קצת להיכנס לתוך מה זה בעצם טראומה ומה החיילים שלנו עוברים ואיך אפשר לטפל. אז נתחיל בזה שמעבר לכל מה שאנחנו מכירים כטראומה, כמשהו קשה שעברתי, משהו קשה שלא יכולתי להכיל, טראומה זה בעצם מצב פיזיולוגי. זה מצב פיזיולוגי של הגוף, שאני נמצא בפוסט טראומה, אני בעצם נמצא באיזושהי פיזיולוגיה בגוף, שהיא בעצם תגובה לתפיסה שלי. בעצם המוח שלנו תופס את הסיטואציה כמסוכנת או לא כמסוכנת, הוא מתבונן בסביבה ותופס סיטואציה ברמה כזאת או אחרת, האם היא הישרדותית, מסוכנת או האם היא שגרה, וברגע שהוא תופס את המציאות כמציאות מסוכנת, הוא בעצם מביא את הגוף למצב הזה שהוא יכול להתמודד עם הסכנה, הוא בעצם נותן הוראות לגוף, דרך מערכת העצבים, דרך מערכת ההורמונלית שלנו, שמכין את הגוף לפעולה, בעצם מביא את הגוף לפגוש את הסכנה שבחוץ. עכשיו, ככל שאנחנו נמצאים באזור מסוכן, לאורך זמן, אנחנו בעצם נמצאים במצב של הפעלה נון-סטופ, ללא הפסקה, של מערכות הסטרס של הגוף, וגם התפיסה שלנו, של הסביבה, היא תפיסה של מצב מסוכן. אז אנחנו בעצם יכולים להיות בעזה 2, ואז שאנחנו יוצאים מעזה, אולי עזבנו את עזה, אבל עזה לא עזבה לנו את הגוף. כי בעצם תפיסת המציאות שלנו היא עדיין שהעולם הוא מסוכן, ויש סכנה מסביבנו, וכשאנחנו בתפיסת מציאות כזאת, אז בעצם אנחנו מפעילים פיזיולוגיה שמתאימה לתפיסת מציאות הזאת, והגוף מגיב. ואיך זה בא לידי ביטוי? אז אני רוצה קצת לדבר על תגובות קרב. תגובות קרב זה עוד לא פוסט-טראומה, אבל זה תגובות פיזיולוגיות של הגוף, למצב שאני הייתי במצב מסוכן לאורך זמן. והתגובות קרב האלה הן בעצם נפוצות בקרב כמעט כל חיילי המילואים, וגם החיילים הסדירים, שיוצאים ממילואים, שהם היו שם הרבה זמן, אז בעצם הגוף מגיב ומגיב בתגובות קרב. אז התגובות קרב הנפוצות, שכולנו יכולים להזדהות איתן, התגובה הראשונה שאנחנו מכירים, זו תגובה של עוררות יתר. מה זה בעצם המצב הזה של עוררות יתר? זה מצב, אני כמו החיה הנטרפת, אני כל הזמן נמצא בסביבה, במחשבה שהסביבה בחוץ היא מסוכנת. ולכן הגוף משחרר לנו חומרים שאנחנו נשאר ערים ונהיה בכוננות לקראת הסכנה שעתידה להופיע מולנו. אז אנחנו לדוגמה, אם אני עכשיו יושב בטרמפיאדה, וכולם מחכים לאוטובוס, אני מתבונן על כל אוטו שמגיע, ורוצה לראות אם יש שם מחבל. אני נמצא בעצם בעוררות לסביבה שלי, ואני בהתבוננות שלי מצפה לתקלה או להתקלות, ואני כל הזמן מוכן. המצב של המוכנות הזאת קורה לי גם בשינה. זאת אומרת, השינה היא שינה תרופה, באה מהמילה של הנטרף, שבעצם אני לא נכנס לשינה עמוקה, אני נמצא כל הזמן עם החושים שלי באיזושהי כוננות, וברגע שיש רעש או משהו
שהוא לא שגרתי, אני ישר מתעורר מ-0 ל-100, מוכן לפעולה. הפתגם הזה, לא ינום ולא ישן שומר ישראל, הוא בעצם בדיוק המצב הזה של הכוננות. הכוננות הזאת קורית לנו גם בשינה, והיא קורית לנו גם בחיים. אנחנו כל הזמן נמצאים באיזשהו כוננות, ספיגה, למצב שהולך לקרות משהו. עכשיו, העוררות יתר הזאת היא לאורך זמן, והקורטיזול שמשתחרר בגוף, גורם לנו לחולשה מאוד גדולה בגוף, והחולשה הזאת היא באה לידי ביטוי בזה שאני בעצם יוצא מהמילואים, חוזר הביתה, ומרגיש כאילו דרס אותי סמי-טריילר. אין לי כוח בשרירים, אין לי כוח בגוף, כל מה שאני רוצה זה לנוח, לא לצאת מהחדר, ויש לי חיילים שמעידים שהם חזרו ממילואים, ולא יצאו מהחדר במשך חודשיים. וזה חיילים נורמטיביים לגמרי, הם לא PTSD, פשוט רמת הקורטיזול ורמת המתח שהם נשאו לאורך כל התקופה הזאת, קלטה את המשאבים שלהם, והם מגיעים לאפיסת כוחות. והם ממש מרגישים שאין להם כוח. המקום הזה שאין לי כוח לנהל את החיים, אין לי כוח בעצם בגוף, גורם לי לתופעה שקוראים לה הימנעות. הימנעות זה המצב הזה שאני פשוט לא רוצה לצאת מהחדר, כי אין לי מאיפה לנהל את החיים, אין לי כוחות לנהל את הקונפליקטים של החיים ולנהל את הבעיות של החיים, לכן מה שאני רוצה זה רק להישאר בתוך החדר שלי ולא לצאת החוצה. זה המצב של ההימנעות. ואם, דרך אגב, במקום הזה של העוררות יתר וההימנעות, קורים גם הרבה דברים פיזיולוגיים, כמו שמערכת החיסונית שלי נכנסת לתת פעילות, המערכת העיכול שלי נכנסת לתת פעילות, ומסת השריר שלי יורדת, וכל מיני יורד לי התיאבון, כל מיני דברים קורים לי כתוצאה מזה שאני ב-ongoing stress הזה, והקורטיזול משתחרר ללא הפסקה, ואני חווה את המציאות כמציאות מסוכנת. התגובה הבאה, שהיא תגובה שאנחנו עדים לה, מאוד במדינה, ובטח גם עם חיילים, זו תגובה שקוראים לה תגובתיות יתר. תגובתיות יתר זה מצב שאם אני יוצא כבר החוצה ואין לי ברירה לצאת מהחדר, לנהל את החיים, לקחת את הילדים לבית ספר, ללכת לעבודה, לנהל איזושהי שיחה עם הבוס שלי, אז בעצם בגלל שאין לי משאבים ואין לי כוחות, אז שמבקשים ממני משהו, או אני צריך לנהל איזושהי קונפליקט של החיים, בעצם אני מגיב בצורה מוגזמת. זה יכול להיראות כמו התקפי זעם, זה יכול להיות כחוסר סבלנות, זה יכול ממש להיראות שאין לי שום חמלה על העולם, ואני על הקצה כל הזמן, אין לי שום אמפתיה, אין לי כוחות בעצם לנהל שום שיח, שום דבר כזה, וזה הדבר שאולי הכי מפריע בתפקוד, כי בעצם שאני כזה, קשה לי מאוד לחזור לעבודה, קשה לי מאוד לנהל את המערכת יחסים עם האישה שלי, קשה לי מאוד לנהל כל קונפליקט בחיים שלי, קשה לי עם הילדים שלי. אנחנו יודעים היום למצב שכל חייל מילואים שלישי בעצם מדבר על זה שיש לו בעיות במערכות יחסים, ושאני מדבר עם חיילים, ואני מדבר עם מאוד חיילים, אז אני רואה, והם מעידים על זה, שנגמר להם הסבלנות לילדים, שלפעמים הם אלימים כלפי הילדים, הם לפעמים צועקים כלפי הילדים, ואז הם מרגישים אשמה מאוד גדולה, בגלל שפשוט אין להם את היכולת להכיל את הילדים במקום שהם נמצאים בו. וזה בעצם התגובתיות יתר שהיא מאוד מאוד פוגעת, קודם כל באנשים הכי יקרים לנו. היא פוגעת באנשים שלנו, בילדים שלנו, זה המקום הכי כואב. אבל אולי תגובת קרב שהכי פחות מדברים עליה, אבל היא הכי כואבת בחיים, זה מצב של ניתוק רגשי. על הניתוק הרגשי הייתי רוצה להסביר קצת יותר לעומק. בעצם כשאני נמצא בתוך קרב, המערכת הרגשית שלי מאוד מאוד פעילה. נגיד עכשיו אני בהתקלות ועומדים אליי מחבלים ויורים עליי, אז עולה לי מהגוף פחד, רצון לברוח, רצון להיעלם. בעצם הפחד זה מקום, מנגנון הגנה שאתה הולך למות, אתה צריך לסגת לאחור. אבל בגלל שאני בתוך משימה ואני בתוך קרב, אז אני קדימה הסתער וחותר למגע. בעצם הפחד שעולה בי, אני אומר לו, סתום את הפה, אני חייב לנצח את הקרב ולהמשיך במשימה. וככה זה לגבי כל רגש שעולה לי במהלך המלחמה. אם עולה בי כעס,
אני לא יכול כרגע להיות בכעס, כי אני חייב להיות מאוד מפוקס, מאוד ממוקד. אני אומר לכעס, תרד למטה, אני צריך לנצח את המשימה שלי. אם עולה בי כאב, אם חבר שלי נהרג, או חבר שלי נפגע, אני לא יכול כרגע להתעסק עם הכאב הזה. אני באמצע משימה, אני באמצע קרב, אני אומר, פנו את חבר שלי לאחור, אני מדכא את המערכת הרגשית, ואני בעצם ממשיך במשימה. ואני עושה את זה לאורך הרבה זמן, ואני מאמן את הגוף שלי לא להקשיב לרגשות. בעצם כל פעם שעולה בי רגש, אני משתיק את הרגש, ואני חוזר להיות מאוד משימתי. ואז אני יוצא הביתה, אחרי שהייתי 2 במלחמה, ואני מגיע ללוויה של חבר שלי, וכולם בוכים, ואני שם את היד על העין, ואין לי שום דמעה, אני לא מרגיש שום דבר. ואני חוזר הביתה, והילד שלי חוזר הביתה בוכה מבית ספר, וקרה לו משהו, ואין לי סבלנות, אני כאילו מאוד משימתי. מה קרה? קח ילקוט, לך לבית ספר, תתגבר. החיים הם קשים, תתקדם. ואם נגיד אשתי מספרת לי איזה משהו קשה שהיא עוברת, אז במקום להיות איתה בחמלה או בחיבוק או בהקשבה, אני ככה, משימתי. מה קורה? יש דרך לפתור את זה? מה את רוצה שנעשה? הבוס לא נחמד לך, מה לעשות? זה החיים. את רוצה להתפטר, את רוצה להישאר בעבודה, תחליטי מה את רוצה. אני בעצם הופך להיות מאוד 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 משימתי, ואני פחות ופחות מכיל, ופחות ופחות יכול להיות בהקשבה לכאבים של אחרים. מהמקום הזה שאני בעצם מנותק רגשית, אני לא מרגיש, לימדתי את עצמי לא להרגיש. וזה מגן עליי, ומצד שני זה הדבר שהכי פוגע בי באזרחות. עכשיו, הדבר הזה הוא הכי פוגע במערכות היחסים. זאת אומרת, במקרים רבים האישה שלי תבוא אליי אחרי שנה, שנתיים, ותגיד לי, תשמע, אתה לא אותו דבר. אתה לא אותו דבר איתי, אתה לא אותו דבר עם הילדים, משהו בך מת, משהו בך השתנה, אתה חייב לעבוד על זה, אתה חייב לטפל בזה. ובמקרים אחרים פשוט האישה קמה והולכת, והעסק נחרב. אני רק אסכם ואגיד לגבי הניתוק הרגשי, שמה שאני עושה, כי אני כן רוצה להרגיש, ואני רוצה לחוות את הרגש, אז כדי להרגיש כמו בן אדם חירש, אני הולך לקצוות. אני צריך ללכת למשימת התאבדות, אני צריך לעלות את ההר הכי גבוה, אני צריך להיות במסיבה הכי קרחנה, כי שמה בעצם אני חווה את החיים, כי ברגיל הכל מת, הכל לא מרגיש, ואיבדתי את התשוקה. אז כל הדבר הזה, אני רואה שאני לקראת סוף הזמן, זה הכל תגובות קרב, וזה פיזיולוגיה של הגוף שנוצרת כתוצאה מזה שהייתי הרבה זמן בתוך קרב. אבל החדשות הטובות שאפשר לטפל, אפשר להתחבר, אפשר לחזור לאהבה, אפשר לטפל בכל התגובות האלה, וזה לא חייב להפוך להיות פוסט-טראומה, אם עושים את הריפוי הנכון. אז אני אסיים כמו שהתחלתי, ולהזמין את כולכם, את כל מי שאתם מכירים ושומעים, לבוא לסדנאות שלנו, מתחילים מחדש, זה חינמי לחיילי המילואים, אנחנו משיגים עבור הדבר הזה תרומות. בתוך הסדנאות אנשים עוברים את התהליכים האלה, באמת, להתמודד, לשחרר ולרפא את תגובות הקרב שלהם, ולחזור לחיים תפקודיים וטובים בחיים האזרחיים שלהם. אז אני מאחל לכל עם ישראל, ובטח לחיילים הגיבורים שלנו, שהיו שם 2 והקריבו את הכל, לרפא מהתקופה הקשה שעברנו. אני מחבק את כל המשפחות שחזרו הביתה, את אותם חיילים, ואני אומר להם שהם לא לבד, אנחנו כאזרחים, אנחנו פה איתם, זה הצו שלנו, לעזור להם ולתמוך אותם ולהיות איתם באמת כמו שעד הסוף, וזה מה שאני ועוד באמת הרבה מאוד אזרחים עושים, וכל הדוברים פה, אז תודה רבה לכנס הזה ולהזדמנות לשתף את האנשים בדבר הזה.